שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-9 לפברואר 2016. אז קודם כל תודה שאתם מקשיבים. היום יום שלישי, יש לנו אנרגיה מאוד מיוחדת בשמיים. בעצם הירח מתחיל כירח שחור, אבל כבר ב-10:30 בבוקר עובר לדגים וביא איתו את האנרגיה הדגימית המאוד רגשית, מאוד רוחנית, מאוד לא קשורה לזמן ולמרחב, משהו שהוא קצת תלוי שם בחלל, והוא טוב לפנטזיה, לדמיון ולכל מה שקשור לפעולות כאלה. הוא פחות טוב לפעולות של המוח הקדמי שלנו, המוח השמאלי שלנו, של עבודה, של חישובים, של דברים שקשורים לקרקע, לפה שלך ועכשיו. ובעצם הוא עובר לדגים ואז הוא מתחיל לעשות הצמדות לכוכב קרס, ומגיע בעצם לצמידות הזאת באופן מדויק פחות או יותר בשעה 6 בערב, ולאחר מכן הוא גם ממשיך לצמידות עם נפטון. זה זמן מאוד מיוחד מהבחינה הזאת שאנחנו יכולים לצאת בו לטבע, למדט, להתחבר אל האלה, אל השפע. קרס היא אלת השפע במיתולוגיה היוונית. היא בעצם האם הגדולה, אבל אנחנו מוצאים ביטויים הרבה יותר קדומים שלה בתרבויות ובדתות אחרות, כאספקט הנשי בעצם, כגאיה, כאמא אדמה. והיום הזה הירח באמת מתחבר לכל המקומות האלה שמה, וגם אנחנו יכולים. וכשאנחנו עושים את זה, כמובן, להודות על השפע שניתן לנו בתוך החיים שלנו, להודות על הנתינה, הוקרת התודה הזאת היא מאוד מאוד חשובה גם כן היום. חוץ מזה, דברים אחרים בשמיים, כפי שאתם יודעים, השמש עדיין במרובה למרס, רק היום גם הירח, בגלל שמדובר בירח חדש, צמוד אל השמש הזאת במרובה במרס, ונותן שם אנרגיה בתוך המרובה הזאת, במיוחד מהצהריים, זהירות מתאונות, אימפולסיביות, אגרסיביות ופעולה שאינה שקולה. אם אתם באמת, כפי שהצעתי, נתתם הרבה חום תשומת לב ואהבה לאנשים בחיים שלכם, במערכות היחסים שלכם, היום ונוס במשולש ליופיטר, ספק נהדר שיכול באמת לתת את המתנות על התשומת לב הזאת שאתם נתתם. זה יביא מזג נוח בתוך מערכות יחסים, נעים באהבה, נעים ביחסים ונינוחות, נינוחות באופן כללי. אז תודה שהקשבתם ואנחנו נתראה מחר. להתראות.